אנחנו נמצאים בשלב חצי הגמר של המקבילית. הרביעי והאחרון בסיבוב הראשון הפעם הוא הכלכלן מרמת גן משה אנג'ל. בבקשה. הנושא שלך. הנושא הוא המחזות של חנוך לוין. מחזות חנוך לוין, ואת השאלות שלך חיבר הפרופסור חיים שוהם מהחוג לספרות עברית באוניברסיטת חיפה. ואני, לפני שאני מתחיל, סליחה, אם אני ככה לא אבטא נכון איזשהו שם פה, כמו כן. שוודאי תהיתי בכמה שמות רוסיים ואו טורקיים, עם כולם הסליחה. אני מתחיל עכשיו. איזה טנגו רוקדים בקטשאפ? טנגו דם ואש. נכון. לאיזה אלוף, באת ואני, כותבים מקמה? לאלוף בום. נכון. החיים העיקרים מושכים לי בסמלה. שרה? שרה פרציף לוחה. נכון. בן כמה איתמר יעקבי בפתיחת המחזה? 40. נכון. איכן מציעה אמא של ורדה למיטה לאשת הנהג? מתחת למיטתה. נכון. שם מלאך המוות בכולם רוצים לחיות? יח מבצקי. נכון. איכן שר פפחץ את שיר הגעגועים שלו? בבית השימוש. נכון. מי שרה כשאני רואה צ'יפס אני נעשית חלשה לידו? שפרחצי. נכון. שמות שני רוצחים בהוצאה להורג? זוהי חזירות ואלף עיניים. נכון. צבע מסעיותיו של פפחת שיץ? כתומה וברודה. נכון. מה מבקש הרוזן פוזנה מאשתו פוזנבוכה? שתמות במקומו. נכון. לאיזה מטרה הזמין ברודח את ביג וואי? את ביג וי, הזמין אותה לקראת מות אשתו. נכון, מי נושא לאישה את פרציף לוחה? הדוקטור ברמלאי. נכון, המלאך הגואל בכולם רוצים לחיות, שמו? שמו סוף טוב רחמנינוף. נכון, איך מכנים הידידים את הגברת רות שחש? הידידים קוראים לו ביג טוחס. נכון, את מי פוגש מקס גוטמן? את הזמרת בוליביה שמנה. נכון, משתתפי שיחות השלום במזרח התיכון, סיבוב ראשון. עם האבן, גונר יארינג ומחמוד ריאד. נכון, למתי מועיד חפץ את קפיצתו מהגג? ליום שלישי עוד שבועיים בשעה 6:00. נכון, להיכן ולאיזה מטרה נוסעת ורדלה? ורדלה נוסעת לבאזל ללמוד שפות. נכון, איזה שי כלולות מגיש ליידנטל לשחש וליעקבי? את עצמו. נכון, חברתה הטובה של שפרחצי? שושקס. צפרודילה. צפרודילה, יש לה גם חברה שושקס. טוב, אלו מלאכים, אלו מאכלים שאכלה שפרחצי מרגיש צ'רחס כשהוא מנשקה. לקרדה חלווה. נכון. אתה צברת 21 נקודות. תודה רבה לך. גמרנו את הסיבוב הראשון. הידע, אותי לפחות, היה מדהים וחצי. והבה נראה מה מצב העניינים ברגע זה. במקום הרביעי, 13 נקודות, דוקטור ראובן סרנגה. במקום השלישי עם 15 נקודות, רוני רייך. במקום השני עם 17 נקודות, אלי בר יהלום. והמוביל בשלב זה, הכלכלן משה אנג'ל, 21 נקודות. הגענו לסיבוב השני, שאלות של ידע כללי. בבקשה, משה אנג'ל. אני מתחיל עכשיו. במאי החלון האחורי? היצ'קוק. נכון. מה יסד משה נובומייסקי? את מפעלי ים המלח. נכון. חברו של האח אליהו, אחיו של מוטל בן פייסי? פיני. נכון. דוקטור ז'יוואגו מת? בוריס פסטרנק. נכון. מי הוא קוסונוגי? קוסונוגי צייר. נכון. השלם, דרכיה דרכי נועם? ונתיבותיה שלום. נכון. מה משותף לצ'קה, גפאו ו-NKVD? אלה השמות למשטרה החשאית הרוסית. כן. מי ענת דרייגור? כדורסלנית. נכון. לכאן העיר אגדיר? אגדיר במרוקו. נכון. מי הם שחקני הסרט לילה באופרה? אחי מרקס. נכון. מי שר את הפרח בגני? זוהר ארגוב. נכון. דורות על שם מי? משפחת הוז. נכון. מה ערך השטר עם תמונת הרצל עליו? היה פעם 100 לירות. נכון. מוסקט היא בירת? אומן.
נכון. מתי קוראים את מגילת רות? בשבועות. נכון. מי הוא מחברו של אבא גוריו? בלזק. נכון. מה עשתה השנה דיוק לקונטיקט? ניצחה אותה בכדורסל מכללות. כן, נכון. מהו בזבוז? בזבוז עבור. גונריל וקורדיליה הן דמויות במחזה? המלך ליר. נכון. מהו כוכב הלכת המוכר הרחוק ביותר מן השמש? פלוטו. נכון. איכן בארצות הברית התקיימה אולימפיאדת החורף ב-1980? אולי בדנבר? לייק פלסיד. מתי אומרים את התפילה פתח לנו שער? בעת נעילת שער ביום כיפור. נכון. מה היא או מי היא ניניה? ספינה של קולומבוס. נכון. באיזה מאה נכתבה אוטופיה? במאה ה-16. מצטער. מי הוא הסופר שירד עם ירמיהו למצרים? אולי ברוך בן נריה. נכון מאוד. צברת את המקסימום, שכמעט המקסימום, אתה לא ענית לי. איך אתה לא יודע, משה אנג'ל, שבזבוז זה אוף שיר קטן? אני אשמח לאמץ לי, זה בזבוז קטן. באמת, זה בזבוז. תודה רבה לך. התוצאות נראה לי בסוף המאמץ הזה, שהוא יותר קשה, כפי שסברנו קצת. בכל זאת, ידע כללי מתפרס על שטחים שונים. השאלות, לפעמים יש יותר מזל, פחות מזל. הזיכרון לפעמים עובד, לפעמים עובד באלף. הבה נראה מה קרה למשתתפינו. במקום הרביעי, כן, יש 23 נקודות לרוני רייך מירושלים. עכשיו, במקום השלישי והשני גם יחד, או השני והשלישי גם יחד, 24 נקודות לדוקטור ראובן סרנגה ולאלי בר יהלום. ואילו במקרה זה הרחק מהם למעלה, שיא חדש בתוכנית, משה אנג'ל מרמת גן, העובר כמובן על ידי כך לתוכנית הגמר, משה אנג'ל.